ישראל אינה גן עדן לאנשים עם מוגבלות, ובמיוחד לא לאלו הנזקקים לאביזרים המקלים על תפקודם ולקצבת ניידות. כזהו גם המקרה של דודו טרבלסי, איש סאונד המשותק בארבע גפיים ומוכר כנכה 100% על ידי ביטוח לאומי. הוא ואביו מנהלים מאבק עיקש כדי לזכות בכיסא גלגלים ממונע המגיע לדודו מתוקף החוק. דודו יושב על כיסא גלגלים 14 שנה. הכיסא שלו, השאסי שלו, הלך לגמרי. יש לו זכויות במשרד הבריאות. היה לו אפילפסיה, היה לו כל מיני תופעות רפואיות. אף אחד לא יכול להסיע אותו, לא נהג ולא מלווה. צריך פיפי בדרך, אני צריך לעשות לו פיפי בדרך. קורה משהו, רק אני יכול... אני עזבתי משק גדול, משק עם 40 עובדים, עזבתי הכל בשביל להסיע אותו, שיוסע בכבוד. אני היום, בשורה התחתונה, אני חייב 1,200,000 שקל לעולם. דודו ואביו אינם היחידים. כמותם יש אלפים הנתקלים במדיניות פוגענית של הוועדות במשרד הבריאות, אשר מקשה ואף מונעת מזכאים ליהנות מבזור נוח וחדשני המגיע להם מהמדינה. הבעיה שלנו מתחילה בחוק הבריאות, בתוספת השישית של החוק. כל הנושא של אביזרי שיקום וניידות. אם יש עלייה בכמות האנשים שצורכים את השירות, פה מדובר בתקציב קבוע שהוא לא, אין מראש הגדרה של עדכון, אין עדכונים טכנולוגיים. המחלקה הזאת נמצאת בצד תקצוב כרוני. תגיד לי דודו, בעצם מה אתה מבקש מהמדינה? כיסא גלגלים, כיסא גלגלים, זכויות בדיור, להתגייס לצה"ל. ביום שלישי השבוע צוין יום המעשים הטובים. הזדמנות טובה למישהו במשרדי הממשלה לקחת על עצמו להגשים את בקשתו של טרבלסי.